הרגשתי שכשהרקדן וגוף האדם צריך איזה אביזר מסוים יחד כדי לרקוד. מאוד קשה להתרגל לזה בהתחלה. צריך ככה ללמוד את כל הטכניקות ואת הדרך להחזיק את השרשור, את הדרך להעיף אותו ולתפוס אותו, וזה לוקח המון זמן להבין איך מזיזים את הרגל, איך מזיזים את היד ככה שזה יהיה במקום. אז השרשור זה כמו עוד מין איבר בגוף. רקדן צריך לחמם את הגוף, צריך לעבוד עם הגוף, אז בדרך כלל אנחנו עושים את זה, אנחנו מתחילים עם עבודת טכניקה. אחרי כן, או שמריצים את ההופעה, תמיד חוזרים ועובדים עם האביזרים, או שבונים קטעים חדשים, מתקנים דברים שראינו, מלמדים רקדנים חדשים, תמיד יש מה לעשות. נכנסנו עכשיו קטע חדש שנקרא טיפוף. אנחנו פשוט מתופפים על צינורות. שזה קצת, אני חושבת, גם מאיר אותנו, ואני חושבת שזה גם מאיר את הקהל, זה קטע מרשים. אני חושבת שכאילו מאוד מיוחד בזה הריקוד של המטריות עם המדוזות. אני נמצאת באיזושהי חוויה כזה, עולם אחר. וזה קטע שהוא עושה ממש וואו, כאילו רציני, הכל כל כך יצירתי, זה ממש מחיה את הבד בצורה מדהימה. פתאום אתה רואה מדוזות, פתאום רואים כאילו פצצת אטום כזאת, כאילו פתאום יש דברים מדהימים על הבמה וזה מבד ומטריה. אנשים באים ובאמת אומרים לי מכל הבחינות, זה משעשע, זה הומוריסטי, זה ויזואלי, זה הכל, זה תחושה מאוד נעימה. רגע השיא של הלהקה, לדעתי, היה שהיינו בקוריאה. זו הייתה חוויה מאוד מצומצמת. Ladies and gentlemen, this performance has been from Israel, the Silver. אני חושב שזה כזה פריבילגיה עבורנו, שאנחנו יכולים לעשות משהו שאנחנו כל כך אוהבים ולגרום אושר כזה גדול לכולם, אז פה השגנו את המטרה שלנו. Psycho killer, just go say